טוב, אז אנחנו רוצים היום לכתוב לקובץ. בואו נפתח ויז'ואל סטודיו. ב-C++, create project. נחכה לו, לא C#, other languages, C++, Win32. זה יהיה write. שנייה אחת. אוקיי, write file. לחצתי על enter. טוב, בואו נגיד לו, נלך לאפליקיישן settings. כן, נתתי לו שם write file, זה שם הפרויקט. בואו נעשה רגע cancel ולא write file, write file sample. יפה, ואוקיי, ו-application settings, console application, pre-compiled, finish. נחכה לו שיעלה. הנה, וואלה. מצוין, אז אני רוצה לכתוב לקובץ. על מנת לכתוב לקובץ, כדי לכתוב לקובץ יש פונקציה שנקראת write file, הוא לא מכיר אותה, אז בואו נראה, control רווח, הוא לא מכיר אותה. כן, זאת פונקציה של Windows, אז בואו נוסיף עכבר ימני ו-Open Document, ופה בסוף, או אפילו ניקח את זה לגרור עם עכבר ימני, Copy, ולהוסיף פה את Windows.h, Ctrl S, Ctrl F4, למטה, ו-Ctrl Shift רווח, הנה הוא מכיר, יפה. אז רייט על כותבת לקובץ, אבל היא רוצה הנדל של קובץ. היא אומרת, אוקיי, אבל לאיזה קובץ? עכשיו, כמובן, כמו בשפת C וגם ב-C# ובעוד פלטפורמות, אי אפשר לכתוב לקובץ עבור שם של קובץ, אפשר לכתוב לקובץ עבור מזהה של פתיחה לקובץ, של ערוץ תקשורת לקובץ, של קובץ שכבר פתחנו. אז בואו קודם כל נפתח את הקובץ, נגיד לו create file, גם פותחת ערוץ תקשורת לקובץ, וגם אם אין קובץ מייצרת קובץ. יפה, ופה הפרמטר הראשון הוא lp-file, מה השם של הקובץ? כן, פה רואים שזה long pointer לקונסטנט wide string, כי אנחנו ב-wide, הכל פה ב-wide, אז נעבוד ב-wide. אפשר כמובן לעבוד ב-a, ואז זה יותר פשוט. מה את מעדיפה, ב-wide או בלי wide? ב-wide. זה נעשה בלי כלום שהוא יבחר. קונטרול שיפט רווח. אנחנו צריכים את ה-file name, אז text. וה-file name, אז בואו נגיד לו שזה יהיה test01.txt. זה הפרמטר הראשון. הפרמטר השני זה ה-desired access. בואו, אוקיי, פה אני כבר לא זוכר מה באמת צריך להגיד לו, אז בואו נלך ל-create file, קליק זה F1, נחכה לו שיעלה. יופי, נפתחנו פה. ו-create file, בעצם create or open the file, file stream, directory, physical disk, volume, console buffer, tape drive, communications, resource, mail slot, all named pipe. הוא create file פותח את כל הדברים האלה, לא רק קובץ. השם של הפייל מתאה, זה לא רק לקובץ, זה גם לתיקייה, זה גם לדיסק, זה גם לווליום, זה גם לקונסול. זה גם ל-tape drive, ל-communications resource, ל-mail slot, שגם שיטת תקשורת, named pipe, גם שיטת תקשורת. The function returns the handle that can be used to access the object. To perform this operation as a transacted operation, use the create file transacted function, טוב, זה לא מעניין אותי כרגע, ו-create file, יפה. אז מה שאני רוצה, יפה, זה הפרמטר הראשון. הפרמטר השני, desired access. אני יכול לעשות קליק או ללכת לפה. מה זה desired? Desired, the access to the object which can be read, write or both. זה בסך הכל מה שאנחנו רוצים. וזה פרמטר. זה עוד application can query file. אפשר לתקשר עם הקובץ, אבל זה לא מעניין. בואו פשוט נעשה פה באמת
קליק, דיזיין אנליסיס קליק, זה לא עוזר. אנחנו רוצים לקבל for more information, see the file security and access site, קליק על זה, זה נראה מעניין. אז יש פייל, add file, בואו נראה, אני רוצה בסך הכל read ו-write וכאלה. אז מה אנחנו רוצים? וואה, יש פה הרבה מאוד. שנייה. טוב, נראה לי שיש פה את פייל all access, ננסה לקחת את זה, אז נלך לכאן ונגיד לו פייל קו תחתון all control רווח, מצוין. בואו נמשיך. עכשיו ה-shared mode. shared mode, אז הוא שואל בעצם, במקרה שיוזר אחר רוצה גם הוא לעשות create file, או לא יוזר אחר, במקרה שהאפליקציה אחרת, או אפילו שורה אחת אחרי זה, אולי נרצה לפתוח עוד הנדל עבור אותו קובץ. השאלה היא האם אנחנו מאפשרים חלוקה של הגישה לקובץ. אז איזה מין סוגי חלוקה אנחנו מאפשרים? זה מה שהוא שואל. אז נעשה back ואני אלך ל-shared mode, ופה הנה, ככה אפשר לגלול אותו. אפשר גם, שאלה אם אפשר להגיד לו קליק ואז לגלול. הנה אפשר, יפה. אז יש share delete, זאת אומרת אם שני יוזרים פותחים ב-delete mode, אז אנחנו מאפשרים לשניהם במקביל לעשות delete. enable subsequent open operations on an object to request delete access. shared read, שני פתיחות במקביל, זה קלאסי, שאם שניים פותחים read, אין שום בעיה. הבעיה היא אם אחד באמת עושה write או delete. אין היגיון ב-shared delete, זאת אומרת, שאני מרשה למישהו אחר לעשות delete בזמן שאני עובד עם הקובץ. enable subsequent open operation on an object to request delete access. otherwise, other processes cannot open the object if they... כן, עם פרוצסים אחרים. השאלה היא לא מה עבורי. עבורי כבר ביקשתי full access, אבל אם מישהו אחר מבקש, מה אני מרשה לו? אם הוא מבקש delete, אני מרשה לו. אם הוא מבקש לקרוא, אני מרשה לו. אם הוא מבקש לכתוב, אני מרשה לו. יפה. אז האמת היא שמצידי אני לא מרשה לאף אחד לעשות שום דבר. אם הייתי רוצה, כרגע אני רוצה לכתוב לקובץ, אז טוב, האמת היא שבעצם אני כותב לקובץ, מה יכולתי שמישהו אחר יקרא? אבל שמישהו אחר יכתוב, זה כבר בלתי נסבל. אז פייל שריד, אני כן רוצה את זה מובן. אז פייל שריד, כן אנחנו ניתן לאחרים. קונטרול רווח, פייל שריד אנחנו ניתן לאחרים, בואו נשמור, יפה. ולגבי סקיוריטי נגיד לו 0, אין פה, אני לא רוצה, כן, כשאני יוצר קובץ אני יכול להגיד, בעצם אני יכול להגיד את כל הפרופרטיז האלה כולל הסקיוריטי, אני יכול לתאר את כל הדבר הזה. אם אני שם לו 0, אז אין הרשאות על הקובץ. מעניין תכף יהיה לראות באמת שהקובץ נוזר, איזה הרשאות יש שם, מה זה אומר שאין שם. עכשיו זה יורש, זה בסך הכל ירושה. בגדול אני חושב שאין לתיקייה הזאת הרשאות. וזה מה שזה אומר שאין לה, שהיא יורשת. טוב, תכף אנחנו נראה, אני בעצמי לא בטוח, קונטרול שיפט רווח. יפה. creation disposition, מה זה creation disposition? בואו נעשה back, אין לנו back, בואו נעשה click. creation disposition, יפה. זה מאוד פשוט וחשוב. האם ליצור את הקובץ תמיד? כי אתה קורא ל-create file. כשאתה קורא ל-create file, למה אתה מתכוון? אתה מתכוון ליצור את הקובץ תמיד? או בואו נקרא create a new file always, חד וחלק. מה זה create new? create a new file. the function fails if a specified file. אם הקובץ כבר קיים, אז הפונקציה תיכשל. open always, תפתח תמיד, אל תיצור. אם הקובץ לא קיים, אז הפונקציה תיכשל. open existing, פותח את הקובץ. the function fails, the file does not. אם הוא לא קיים, הפונקציה נכשלת. אז מה ההבדל לבין זה? open always, the file does not. בקיצור, בהזדמנות אחרת נראה. כאילו אותנו מעניין כרגע ליצור את הקובץ תמיד מחדש. נכון? אני כל פעם יוצר את הקובץ, אני מצפה ליצור אותו מחדש, זה מה שאני מצפה. אז create always, זה הכי פשוט, הכי ראשון. create